יש משרד הפנים קרא לי לתשאול. אתה אמרת לי שמשרד לך לתשאול כדי להטיל ספק לשימוע, לא חשוב, כדי להטיל ספק בנושא העיר האיתנה. אז אני אספר לך שגם לזה בילסקי קראו בשנת 2004, הוא הלך, כי בשנת... סליחה, רגע, עדיין, אנחנו לא טוקבקיסטים עכשיו, בוא, אנחנו... אתה מנהל עכשיו את העיר, תן לי בבקשה, תכבד אותי ותן לי לעשות את העובדות. מותר לך 10 דקות, אני רוצה שעוד אנשים ידברו. אבל אתה משסה אותי, אנחנו לא נמצאים. אני חייבת להציג לציבור את הנתונים. את מדברת, רונית, תני לי להגיד לך משהו. את מדברת ברצף. כן. אף אחד לא הפריע לך כבר 12 דקות. מבחינת הזה מותר לך 10 דקות. אני נותן לך לפנים משורת הדין. תקשיבי, אוקיי, אני נותן לך. קחי עוד 2 דקות, תסיימי את הדברים שלך. יש עוד אנשים שרוצים להתייחס, זכותם. אז בואי תעשי את זה, בבקשה. אנחנו גם ניתן לחבר סבינה. אני לא זוכר בקדנציות הקודמות שמותר היה לי לעשות את הדברים. אז אתה עוד מתחשבן איתי על מה שהיה? או שאתה ראש עיר עכשיו? נתתי לך את הזמן, מה את רוצה? טוב, בואו, אני רוצה... שתי דקות נוספות, בבקשה. אני רוצה להזכיר לך, וגם אמרתי לך את זה בשיחה שהתקיימה בחדר שלך, בלשכה שלך, זאביק ביאלסקי נכנס בשנת 2013, קיבל גירעון של 36 מיליון שקלים, עומס מלוות שגדול מהיום ב-90 מיליון, ולכן הוא קיבל, והוא היה במשרד הפנים, והוא באמת הזיז את רוע הגזרה, והוא אמר שהוא חוקק את החוק הזה, שעיר איתנה זאת עיר שלא תהיה בגירעון, ומשום כך, וגם הגירעון הזה לא הוא היה אחראי עליו, ומשום כך, רעננה נשארה עיר איתנה והוכיחה את עצמה בשנים שבהמשך. תודה רבה. ניר, אבל רק מהר, אני לא רוצה להיכנס לכל זה, בוא ניר, תענה, אבל בשתי דקות, לא בפילוסופיה. אני מבקשת רק לתת לצבי נדב לדבר. אוקיי, בסדר גמור, אין בעיה. ניר, אתה נותן לו לפני שאתה ממשיך? תודה. תראו חברים, האחוזים שאתם רוצים לעלות בארנונה הם לא נראים מי יודע מה, 50-60 שקל לבן אדם. פחות, ממש לא נכון. הרבה פחות. ממש לא נכון. הרבה פחות. בממוצע 20 שקלים למשפחה. לא לבן אדם, למשפחה. חברים, אלה שבחושך לא רואים אותם, העניים והאזרחים הוותיקים שחיים בקושי, בכסרח ביטוח לאומי. כל מי שזקוק מקבל הנחות. סליחה, אני יודע, יש ועדת הנחות, רבותיי. אתם לא מכירים את האזרחים הוותיקים כמוני. אזרחים הוותיקים, גם אלה שחיים בקושי, שלא רואים אותם, כי יש בעיר יותר מ-11,000 גמלאים. 4,000 מסתובבים תחת כנפיים של העירייה. לפחות מחצית הגמלאים לא מגיעים לפעילויות, לא מגיעים לכלום. הם בבית, הם בודדים, הם נאבקים עם הקיום. עכשיו, אני פעם בחודש מוכר תלושי הנחה עם 5% הנחה, שוברי הנחה לסופרמרקטים. באים מאות אנשים, יושבים 3-4 שעות כדי לצאת עם תלושי הנחה בסך הכל 40 שקל. עם כל הכיסוי הם מכניסים את זה. עכשיו, בשביל 40 שקל הם נאבקים, הם נוסעים בגשם ועומדים בתור. אלה אנשים עם גאווה. הם לא יבקשו משום ועדת הנחות, הם לא יעברו את ההשפלה הזאת. אנשים שעבדו כל החיים, ששילמו מיסים כל החיים. ועכשיו, הם מקבלים אוטומטית. זה לא מספיק. אני יודע מה הם מקבלים. גם אני גמלאי. אני גמלאי, אני ניצול שואה. צבי, קירי, אתה יודע, אם אין מה להגיד, אני לא חושב שצריך להגיד את זה, לספר. אנחנו, יש לנו את כל התשובות לכל הדברים. רגע, צבי, אני מאוד מכבד אותך, צבי. אני רוצה לך. יש לנו את כל התשובות. זורקים, זורקים. יש לנו את כל התשובות. אני רוצה רק להגיד. אני מכבד אותו, בבקשה. יש לנו את כל התשובות. כי מסביב לשולחן הזה אין אף אחד שחי מקצבת ביטוח לאומי. אין אף אחד פה. כולכם יש לכם הכנסה. אז מה? הרבה יותר, אין, סליחה. אז מה? עכשיו, ועדות הנחה למיניהם. תראו, יש ארגונים שמביאים אוכל, שנותנים בגדים. חבר'ה, זה הכל השפלה. תחשבו, אתם הולכים לחסוך 11 מיליון שקל על תקציב של 800... להוסיף.
על תקציב של 840 מיליון שמחציתו הולך לשכר. רגע, שמחציתו הולך לשכר. הכל ידוע. אז פה, אז אתה לא נתוני. חברים, על סכום כזה גדול, אל תספרו לי שאין פתרון יצירתי. לא ניסיתם, זה קל. למה אני אגיד לכם? בתחילת הקדנציה, היועצים הטובים יגידו לך לעלות, הרי ישתוכו עד סוף הקדנציה, אבל אלה ששם בחושך ובקור ומחכים לקמחה ופסחה לאיזה חבילת אוכל, אלה לא ישתוכו. הם יחיו את זה חודש חודש. ותקחו את זה על מצפונכם. צבי, אני בסדר, צבי, אני מכבד את דבריך המרגשים, אבל אני רוצה גם לתת לניר, אבל בקצרה, באמת בקצרה. יושב לפניכם ראש עיר שהדבר האחרון שאתם יכולים להאשים אותו זה חוסר רגישות חברתית. הפתרון של העלאת הארנונה הוא הפתרון האחרון בסל שלם של פתרונות שנועד להביא את העיר הזאת למצב של חזרה למסילה. לא סתם קראו לראש העיר לשימוע במשרד הפנים, ובואו, רצית שקיפות ורצית נתונים מלאים, את מכירה את כולם כי עברנו עליהם בוועדת הכספים, אבל בואו נעבור עליהם. ראשית כל, ואני חוזר לסוף 2013, בסוף... לא, לא ניכנס לזה שנה, בואו, אני חושב שזה מיותר להיכנס לכל... אוקיי, אין לי בעיה, רק בסופו של דבר חשוב להבין, אוקיי, שאותו גרעון מגולגל עד לשנה זאת במסגרת הלוואות. יש הלוואה של 35 מיליון, באופן מפתיע, בדיוק סכום הגרעון, שאמורה להיפרע באוקטובר השנה. יש 36 מיליון שקלים שאמורים לחזור לחברת אמדוקס, אמדוקס את טבע, אוקיי? בעקבות הסיפור שלהם. רגע. ראש העיר לא נענה לבקשה שלי לגילוי מסמכים. אז עד שהוא לא יעשה את זה, אתה לא תוכל. את ראית את המסמך הזה אחד אחד. אני הייתי שם. לא, אתה הראית לי את זה בצורה כזאת והסברת לי איך כולם תשאו. תקבלי את המסמכים, אף אחד לא מסתיר ממך. אז אני רוצה, רגע, שנייה. רונית, אני לא הפרעתי לך, אני אשמח שתאפשרי לי לדבר. יש לנו גירעון מצטבר מ-2017 של 2.9 מיליון שקלים. ועוד 6.115 מיליון שקלים מדוח מבקר משרד הפנים משנת 2016, 6.115, אותו סכום שנכנס באופן חד פעמי לתברים, שנכנס לשוטף במקום לתברים, מחזר בעקבות הפרשי מים. אתה יודע שזה מחלוקת בנושא התאגיד. אתה יודע שזה... רגע. זאת יכולה... רגע, הזכיר לי רגב את טרנטינו. לא, רונית, זאת יכולה להיות מחלוקת, אבל בסופו של דבר, משרד הפנים הוא הרגולטור והוא פסק. אז אנחנו יכולים להגיד מה שאנחנו רוצים ויכולים להיות חלוקים, אבל משרד הפנים פסק. זה דבר אחד, אבל רגע, אני רוצה להגיד לכם משהו, בדיוק. ובואי נדבר רגע על עומס המלוות. זה פרוטוקול של מועצת העיר, סוף שנת 2015, אוקיי? 3 שנים וחודשיים. אני מקריא לך מה אמרתי עד. לגבי תקציבי הפיתוח. מדובר בהרבה כסף בתקציב הפיתוח. יש בו פוטנציאל סיכון לשנים הבאות. תקציב פיתוח צריך לתכנן לחמש שנים וכל שנה לבדוק אותו. לבדוק מה מקורות ההכנסה הצפויים מהיטלי השבחה, מענקי ממשלה ועוד. למול זה יושבים ומתכננים את כל החלומות ומקבילים להוצאות הצפויות. צריך להגדיר אורך חיים וכך להחליט מתי מתחילים כל פרויקט. אנחנו צפויים... רגע. אנחנו צפויים... שנייה. אנחנו צפויים... שנייה. אנחנו צפויים להיות בבעיה. כי התקציב מרקיע שחקים והוא עלול להיות ברוך כלכלי. אנחנו בברוך הזה היום. אנחנו בברוך, רגע. ואתה לא פותיר אותו על ידי המורה. אז תאפשרי לי. אנחנו בברוך בשוטף, ואנחנו בברוך גם בתברים. תכף נגיע לתברים, נדבר גם על זה. אבל אנחנו בברוך בתברים. זה הוצג לרוני. חבר'ה, דקה. חברים, אנחנו עוברים, אנחנו דיברנו. אני רוצה לענות לך. מי שירים את היד שלו עכשיו, שידע ש... איתן, אני מבקש ממך לשקול עוד פעם את ההצבעה שלך. איתן, במיוחד אתה תשקול את ההצבעה שלך, כי אם יש סיבה והיא נשענת על משהו, אתה בטח צריך לתת את התשובות. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. מי נגד? מי נמנע? 10 בעד, 3 נגד, אין נמנעים. אנחנו עוברים ל...
סעיף הבא. כן, יקי, בוא תגיד. אני רוצה להגיד כמה מילים. ברשותכם, כיושב ראש ועדת הכספים, שזה גוף שהוא מייעץ לראש העיר, למועצת העיר, אנחנו לא גוף אקסקוטיבי. אני אישית עברתי על הדוחות של השלוש וחצי שנים האחרונות, ראיתי את כל הפורומים שהיו ומי אמר מה, ואני מצטער שדיון כספי כלכלי הופך להיות לטעמי דיון פוליטי, כי אני חושב שההתייחסות פה היא התייחסות פוליטית ולא התייחסות כלכלית. המצב של העיר, ואני אמרתי את זה בוועדת הכספים במילה, בשתי מילים, הוא לא טוב בתברים ובתקציב השוטף. יחד עם זאת אמרתי שחייבים לתת את להושיט את היד לגזבר, למנכ״ל העירייה, לראש העיר ולבעלי התפקידים השונים, כדי להוציא את העגלה הזאת מהבוץ. זה נכון שהתושבים יכולים לשאול את עצמם האם אנחנו אשמים. המשמעות היא, כמו שאמר ניר, שזה הצד האחרון. אבל התניתי את זה ואמרתי את זה למנכ״ל. זה צריך לבוא מעבר לחיסכון של 20 מיליון שקל, עם תוכנית התייעלות מאוד מאוד משמעותית. ואם אני לא פופולרי, אני מתכוון גם לקיצוץ בכוח אדם ובמשרות, בעיקר היקרות של העירייה, כי שם נמצא הכסף הגדול. ואני יודע שאי אפשר לעשות התייעלות ביום, זאת התייעלות שצריכה להימשך לכל אורך השנה, ואנחנו צריכים לקבל דיווחים ולהכין תוכנית השקעות לשלוש וחמש שנים, כי אחרת לא נצא מזה. זה יהיה ישיבה שנחזור עליה בדיוק בעוד שנה. יקי, תודה רבה על הדברים. יקי, אני חושבת שחסרה לך כאן, חסר לך כאן ההיבט הציבורי בכל ההתייחסות שלך. ובמיוחד בשביל האנשים. כל הדיבורים האלה יגרמו לדמורליזציה בסדרה המקצועית של העירייה. בתאריך 21-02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 -
אז אני אגיד רק דבר, אתה יודע, זה גסות רוח שאתה פותר אותי בצורה כזו, שאתה לא נותן להשלים. זה החלק של האופוזיציה. אז אני מבקשת להביע לתושבי רעננה, לתושבי רעננה, שהמאבק הזה עוד לא נגמר. הוא עובר עכשיו למשרדי הממשלה. אני מבקש להביא... חיים דולמן, שמעתי שאתה רצית לעלות ב7%, זה נכון? לא ב7, למה את מגזימה? רצית למצות את התואר. לא ב7, בעזרת השם פחות, את יודעת, אנחנו הדתיים תמיד יורדים על הנס. אני רוצה להעביר אישור תקציב פיתוח לשנת 2000... תקציב רגיל. תקציב... סליחה, אישור תקציב רגיל לשנת 2019. טוב, שוב, התקציב שנשלח לכולכם, ישבנו על זה גם בהנהלה, גם בוועדת הכספים, גם ישבתי על זה עם חברי מועצה אחד על אחד, כל אחד עם שאלותיו. התקציב הזה הוא תוצאה לאחר שלמעשה קיבלתי וישבתי עם כל מנהלי האגפים בעירייה, הגישו את בקשותיהם, התאמנו אותם ליכולות של הכספיות של הרשות, בנוסף לכך, כדי לעמוד, כמו שאמרנו, ביעדים של המשך מתן השירות, ואני מדגיש, המשך מתן השירות כפי שהוא ובאיכות גבוהה ברעננה, הלכנו במהלך של התייעלות בתוך מגולם בתוך התקציב. אז הוא כפוף לאישור משרד הפנים. מהלך ההתייעלות, לא כפוף, אישור הארנונה, אישור הארנונה, נכון. לא, התקציב הזה כולל 11 מיליון שקל שזה... כן, הארנונה כן, אישור הארנונה נכון. זאת אומרת שאם המשרד לא מאשר, התקציב הזה שאנחנו מאשרים היום לא יתקבל. נכון, נכון, נכון. אחר, הנה. אם האישור לא יתקבל, אנחנו בגירעון של 11 מיליון שקל, שאנחנו רוצים למצוא לו פתרון. אז אנחנו עושים, אתם רוצים לאשר תקציב שאין לו... ככה עושים בכל זה, זה התהליך. זה התהליך. אוקיי, יוסי. אני... ההתייעלות של ה-20 מיליון שקל מורכבת מהרבה מאוד רכיבים בכל מגזרי הפעילות של הרשות. החל מכוח אדם, הורדת דרגי ניהול, פרישה של עובדים שבמקומם לא נקלוט עובדים החדשים, קיצוץ בהתקשרויות, קיצוץ באירועים, התייעלות בנושא רכבים, התייעלות כלכלית בכל נושא החוגים שהעירייה מפעילה,
כל זה אמור להביא לנו במהלך 2019 כ-20 מיליון שקל, ל-2021 זה אמור להביא... 20. לא, סליחה, ל-2019 כ-20 מיליון ול-2020 אף יותר מכך. כי אנחנו נראה את ההשפעה המלאה שהם במהלך 2020. אז למה בתוכנית ההתייעלות כתבתם שכל זה נחסך ב-2019? חלק מרכזים זה יושפע ב-2019, זה לא ריאלי. ב-2019 20 מיליון, וב-2020 אף מעבר לך, ההשפעה של חלק מזה תהיה לפני שנה מלאה. רונית, זה מתחבר למה שאמר קודם יקי, את היית שותפה לתוכנית ההתייעלות, ראית דברים בוועדת כספים. לא, לא הייתי שותפה, הצעתם את זה, זה לא תוכנית התייעלות. ודאי שזה ישפיע ב-2019 גם ברמת צמצום התקנים שאנחנו נקלוט, הכל הוסבר לך ונאמר, ואפילו פרגן. אתם דיברתם על 20 תקנים, במסגרת השקיפות, זימנתי אותך, ואני מתכוון לזמן אותך כל חודשיים, כי יושבת ראש האופוזיציה, לקבל את כל הנתונים, הכל פתוח, אני לא עושה שום דבר שהוא לא פתוח, אני אומר ואני חושף הכל. אז בואי, אבל אנחנו חייבים להציג את הנתונים לתושבי רעננה באופן מלא. למשל, כשאתה מדבר על זה, על זה שנתח הולך... רונית, אל תשתלטי על... אלמנט חריג נוסף בתקציב 2019, ישנו פירעון הלוואה של 35 מיליון שקל, שהתקבלה באוקטובר 17, וכהלוואת בלון שכולה תיפרע במכה אחת בספטמבר 2019, וכנגדה אנחנו בעתיד נביא בקשה והחלטה להערכתה ופריסה לאורך שנים. ישנם, אם אנחנו סוקרים את התקציב, ישנם גידולים הן בחינוך, הן ברווחה, חזות העיר מבחינת כניסת נווה זמר, דבר שגורם לתוספת עלויות, כי גידול בשטח שאנחנו צריכים לטפל בו. שכר עבודה, רק אז תחילת שכר עבודה, הסכמי שכר, מביא סדר גודל של תוספת של 8 מיליון שקל ביחס לשנה שעברה. וזה לעומת, אם אני מדבר על העדכון האוטומטי, או הטייס האוטומטי של משרד הפנים, של ה-0.3% בארנונה, שמביא כמיליון שקל בלבד. כלומר, כפי שאת רואה, כל העדכונים האוטומטיים לא מכסים אפילו נתח מאוד קטן מעליית השכר או מתוספת עליות הנדרשת. טוב, אני מבקש, תודה יוסי, אני מבקש להביא לאישור תקציב רגיל 2019. רגע, אתה לא, סליחה, אין זמן לשאלות על התקציב הרגיל? מה זאת אומרת? בבקשה. טוב, קודם כל אני מבקשת לדעת למה אנחנו ממשיכים לגבות את אגרת השמירה ואני לא רואה שיש שינויים, אז למה אנחנו מקצצים בשמירה בבתי ספר, דווקא בביטחון בחינוך? מתי התחיל התהליך? לא משנה, אני שואלת למה מקצצים, אני לא נגד זה. קצת הגינות, את באה מהמקום הזה. אתה תגיד, אתה מנהל איתי עכשיו קרבות אופוזיציה לאופוזיציה, או שאתה מתנהל ממלכתי? לא, אני מתנהל ממלכתי, אני רק שואל, את יודעת. תענה, עכשיו זה המשמרת שלך. אז בוא תסביר לי למה במשמרת שלך לא ביקשתי עזרה ממך, חיים גולדמן. אני לא עוזר, אני מפריע. אני פונה לראש העיר חיים ברוידה. חיים ברוידר, ראש העיר, למה במשמרת שלך יש קיצוץ בביטחון בחינוך? שאלי הכל, עכשיו, לגבי חזות העיר, בדברי ההסבר, דיברתם על 3 מיליון תוספת, כשהניסוח היה בגלל נווה זמר ושכונות חדשות. איזה שכונות חדשות יש חוץ מנווה זמר? נווה זמר, מסכנים עוד נאנקים בשלב התשתיות, לדעתי התקציבים שם עוד הלכו מהנדסה, אני לא יודעת מה יהיה, אז למה בדיוק ההקפצה הזאת? אני מבקשת בעמוד 150 למה יש קיצוץ בנושא ניידת. אגב, למי שביצעו את השצ"פים בנווה זמר, אל תריבו, אל תריבו, דבי, אל תריבו. לא, יש להם שנה הפסקה בנווה זמר, אז נווה זמר זה לא ממומן. גני ילדים, עד כמה שאני מבינה, מתווספים, אז למה יש קיצוץ, לא, אין תוספת תקציב לשמירה בגנים. אני רוצה להגיד גם שהתקציב הזה, הצעת התקציב הזאת לא מדברת, הצעת התקציב הזאת לא עומדת בהלימה באמת לאותם דיבורים, היא לא קונסיסטנטית מבחינת, אז במקום אחד, דווקא כשאנחנו רואים עלייה בהכנסות של אגרת השמירה, אנחנו רואים קיצוצים בביטחון בחינוך. מצד שני, דובר על חיסכון בעלויות הבטחה של יום העצמאות, אבל אנחנו לא רואים את זה בתקציב. כמו שאמרה דבי, אנחנו רואים תקציב שבנוי
על 11 מיליון יותר, שבכלל לא בטוח שיהיה אותם. לא יודעת מה האחוז, מה הסיכוי של כל אחד כאן במאבק הזה. אז למה להציג הצעת תקציב כזאת? כשהתקציב מנותק ממה שיקרה בסוף בשטח, אנחנו יכולים להיכנס לבעיה אמיתית. אני רוצה להתייחס לעוד נושא ולהפנות אתכם לעמוד 161 ולהסתכל על כמה עיריית רעננה משקיעה במועצה הדתית, ואני כבר אומרת, אין לי שום דבר נגד שירותי דת, צריך שירותי דת. המועצה הדתית, אנחנו משתתפים ב-75%, אבל זה משהו שנקבע, עיריות מאשכול 8 משתתפות ב-75%, עיריות מוחלשות יותר ב-60%. ובסדר, כל עוד אין פה כפילות, כשאנחנו מדברים על התייעלות וחיסכון. אז אחרי שראיתם את תקציב המועצה הדתית בעמוד 161, אני אספר לכם שאחד הדברים שהמועצה הדתית עושה בשפע ובאינטנסיביות זה המון המון פעילויות של תרבות תורנית. מצד שני, אם תסתכלו בעמוד 97, אז אנחנו נראה שבמנהל קהילה, אני מקווה שיגיע היום שנצליח לאחד את התרבות עם התרבות התורנית, וזה חיסכון אמיתי גם במנגנון. אריאל, אם אתה רוצה לטפל במנגנונים, הכל, זה צריך להיות כולם ביחד. אין סיבה. אז אני מסתכלת, תסתכלו על כל מיני סעיפי הוצאות בעמוד 97 בתרבות תורנית. אנחנו מדברים על חילונים דתיים, השקעה של 146,000 שקלים. אנחנו מדברים על תרבות תורנית לצעירים, 135,000 שקלים. מאות שקלים, שאם המועצה, לא הייתי שואלת, אתם יודעים, הייתי רק אומרת, אולי לאחד את הפונקציות, אבל כשם, יש בלי סוף, אבל כשהמועצה הדתית עושה מכספנו שפע של פעילות תרבות תורנית, שאולי גם אחר כך יכולה ללכת משירותים אחרים שהיא צריכה לתת. למשל, אני יודעת שהשירותים הרפורמיים צריכים שם דחיפה. שאלות, אז אני שואלת, האם אתה מתכוון לעשות משהו בנושא הזה? האם אתה מתכוון לעשות? אתה דיברת ראש העיר, אני שואלת על מרכיב השכר. וכאן אני חושבת שזה קצת מטעה. כי בתוך מרכיב השכר של עיריית רעננה, יש למשל את שכר מורי התיכונים. שזה הרבה, אבל עיריית רעננה היא צינור, אז זה נראה כאילו שעיריית רעננה משלמת את זה, אבל אנחנו רק צינור. רווחה, חינוך, חוגים שהמורים שלהם מוטלים בפעילות. למה אתה מציג כאילו שכל התקציב הולך מאותו מקום, עולה לעיריית רעננה, כשבפועל זה לא נכון? למה? כדי שעוד סיבה להגיד שהארנונה צריכה להתייקר? לא, זה לא סיבה. רונית, תשאלי את השאלות, את עושה... אז אני שואלת, אני שואלת ורוצה שאתה... אני מבקשת ממך לפרט למועצת העיר... אז אני תקבלי את התשובות. את החלוקה של ה... רגע שנייה, אני אענה לך שתי... שאלנו באמת על אירועי יום העצמאות. ניר, אני מבקשת את סיבת לבך, כי אירועי יום העצמאות, מצד אחד מדברים על חיסכון בזה שמעבירים אותם לפארק, כדאי לבדוק לעומק, כי בעבר זה עלה, מה קורה אחר כך עם שיקום הפארק אחרי תנועה מאוד חזקה, וזה יכול לעלות כסף, אז לא ללכת לשיקול נמער. יכול להיות שבסוף התוצאה תהיה אותה תוצאה. אני רוצה לדבר על תוכנית ההתייעלות שהיא הוצגה כקורה תומכת לעמידה בתקציב וגם כהצדקה להתייקרות בארנונה. אני חושבת שאמירה כמו הסדרת המבנה הארגוני לא יכולה לענות על זה, דבר שלוקח, ותבין את כל המערך הסבוך הזה של עירייה והכל, אמנם אתה בא ממועצה המקומית, אזורית, סליחה, המערך הסבוך הזה של עירייה, ותודה לאל זכויות עובדים, וכל מיני סדרים שנקבעים, זה לא בקלות כזאת. אז בטח בשנת 2019 זה לא ייתן חיסכון לאף אחד. כשאנחנו מדברים על בדיקת מערך הרכבים, ראוי להניח דוח הרבה יותר מפורט ולהראות איך, כי על פניו הליסינג המימוני, יש כאלה שיגידו שהוא יותר זול, אבל אי אפשר. השאלה אם גם בתוך זה לא הולכים לפגוע
בתנאי עבודה של עובדים. זה לא ככה לבוא ובהבחה. זה לא חוזה עבודה שנולדו סתם. צריך לבדוק כל דבר לגופו. נכון, אנחנו בודקים מה שהיה בקדנציה הקודמת. מה? תראה, אתה לא נלחם עכשיו עם השלטון הקודם. אתה לקחת אחריות על זה. רונית, להזכיר לך, אני נמצא פה חודשיים ושישה עשר יום. מעט מדי זמן מכדי לעלות מסין. אוקיי, תודה רבה. לא הספקת. עכשיו, רונית, אני אבקש לתת תשובה. דבר שאני רוצה להגיד לך בעניין נווה זמר, חיים, אני תכף אתן לך לענות. בעניין נווה זמר, אני לא זוכר, רונית, את לא יכולה, זה שם, יש פה עוד אנשים שרוצים. יש לי עוד שאלות אבל. אבל השאלות שלך הן הרצאות, הן לא שאלות. אז בואי, תנסי פעם הבאה למקד. אני נותן לך, אני לא זוכר אי פעם במועצת עיר שהאופוזיציה קיבלה כמו שאת מקבלת, אתה נותן לך את כל הכבוד ואת כל האפשרות. את רואה, אני בוא נסתכל בסרטה, תראי שאת שולטת בישיבה הזאת, אני נותן לך את הכל, אבל בואי, צריך גם לדעת, סטופ, את יושבת פה, מדברת איתי על נווה זמר? מה את מדברת? תגידי לי, אני עכשיו הולך, מקטט רגליי בכל השכונה לנסות להסדיר את הדברים ואת כל התקלות שלו שם. לא האשמתי אותך. אני זה ש... מאשימה אותי, זאת השאלה. אני זה... היא מאשימה אותך בעלה. אני זה שלוקח פה אחריות על העיר. אני אוהב את העיר, כמוך נולדתי פה, ומה שאני עושה פה היום, אלה דברים לא קלים, אבל אני עושה את זה מתוך אמונה וידיעה שזה מה שצריך היום להיות ברעננה. ואני אומר, רונית, את יודעת שאם את יושבת פה, היית עושה את אותם מהלכים. ישבת איתי, קיבלת הסבר על כל דבר, לא שיחקתי, אני מוציא גם את הדברים הרעים. אני אומר את האמת בפנים ובגובה העיניים של כל התושבים. לבוא עכשיו פה, אחרי חודשיים שאני יושב בתפקיד, ולהטיל עליי את כל האשמה, מה שקורה בעיר, זה כבר עובר לדעתי את גבולות הטעם הטוב. אני שואלת רונית, על תקציב, רונית, בעלה סוגיות פה, על תקציב והנונה. רונית, והנונה. את יושבת איתי פה על המועצה הדתית, אלה תקציבים שהיו בדיוק באותו תאריך. אני מציעה לך צעדי התייעלות. צעדי התייעלות, אז אני מוכן לשבת איתך, כמו שישבת איתך, שעה וחצי במשרדי, תבואי להציג את צעדי ההתייעלות, מוכן לקבל את זה. אגב, העלית את זה גם בוועדת כספים, רונית. חיים. זה לא משנה, זכותי להעלות את זה מול זה. אני אומר לך, רונית, מדם ליבי, אני אומר לך, מה שאני עושה היום, זה מה שצריך לרעננה, ואני עושה את זה בגלל סיבה אחת. שאני אוהב את רעננה. לא יותר ממני, נכון? אוקיי, אז תקפי איתי בתוך החגיגה הזאת שצריך לבוא ולתקן את רעננה, זה הכל. תראה, באמת, רגע, שנייה, אבל אני הייתי באמצע שאלות. אני מבקשת לענות לי. את מדברת רצוף משעה שבע. חיים יגיד גם משהו ואנחנו נענה לך. אני מבקשת גם לדעת על מכרז פינוי אשפה, האם באמת זה יעמוד במבחן המציאות. להוזיל את השירות הזה, אם זה באמת עומד במבחן המציאות. זה כבר עומד. זה כבר עומד. גם הסדרת המבנה הארגוני כבר עומד. לקבוע תעריפים אחידים לחוגים זה לא ישים בגלל האוכלוסיות השונות. אני כבר מתריעה שזה לא צד של תומך בתוכנית. לא, יש גם מרכזים של העירייה שמסבסדים בזה. אתה לא יכול, במועדונים שבשכונות, אם לא יהיה לך סל חוגים, לא יגיעו. טוב, תרשי לי רגע ללכת אחורה. נתחיל דווקא, אני רוצה דווקא לענות לצבי נדב ולהגיד לו, קודם כל, כל מה שאמרת זה נכון, ויש כאן ברעננה בהחלט אוכלוסייה שהיא דלת אמצעים וזקוקה באמת לתעריפים ולהנחות. אז אני אבוא ונגיד לך שאני בקדנציה הקודמת, חמש שנים, ואני גם ממשיך עכשיו, אני מכהן כיושב ראש ועדת הנחות בארנונה, ולא היה כמעט, לא היה כמעט מקרה של תושב שמגיע לבקשה להנחה, שא', קודם כל, לפני שהוא מגיע בכלל לוועדה, בודקים ורואים, ולפי מצבו הוא מקבל הנחה, וזאת הייתה תמיד הגישה של העירייה, וגם אם הוא בסטנדרטים הרגילים לא מקבל, הוא עולה לוועדה. ואנחנו בוועדה נתנו, דנו בכובד ראש ומה שנקרא בחמלה רבה כל אחד כדי לפני מסורת הדין לתת ההנחה. גם אם הייתה איזושהי, אם היה איזשהו ספק, אז מחמת הספק נתנו את ההנחה. רק אתה יודע ככה, כדי לסבר את האוזן, מונח לפנינו פה דוח
של רק מהוועדה האחרונה אנחנו מדברים על קרוב ל-80 אלף שקל הנחה למקרים שפנו אלינו, וזה מגיע נדמה לי ל2.5 מיליון או אפילו יותר הנחות בארנונה רק שהוועדה אישרה, מעבר לכל ההנחות שנותנים עד שמגיעים לוועדה. אז אי אפשר לבוא ולהגיד שהעירייה לא נוהגת שלא בחמלה ולא בהתחשבות, להפך, אנחנו מתחשבים ואנחנו איתך בעניין הזה, אז אתה יכול להיות רגוע בדבר הזה. זה לגבי עכשיו. לגבי הסיפור של הארנונה, אני הייתי מציע לך קצת לדייק, כי יושבים פה בחדר הזה, וכרגע הוא לא נמצא, עוד שני אנשים שישבו עם ראש העיר הקודם באותה הזדמנות של התחלת קדנציה, ולהזכיר איך ראש העיר הקודם שנכנס לתפקידו רצה ולעלות הארנונה והוא עמד, לא נכון, סליחה, אני לא רוצה, לא נכון, סליחה, אני לדבר אחרי זה תגידי מה שאת רוצה, רצה ועמד ובא והציע לנו בישיבה של הסגנים הנהלה מצומצמת לעלות את הארנונה. לא, הוא התייעץ. סליחה, הוא לא התייעץ, הוא בא והוא אמר אני מלא את הארנונה. אתה אומר דברים לא נכונים. סליחה, אני הייתי בחדר, יש פה עוד מישהו שהיה בחדר, ואנחנו שניים שיכולים להעיד על זה, אתה יכול גם לשאול אותו. והוא לא עשה את זה בסופו של דבר מכיוון שהוא הבין שלא תהיה לו תמיכה בין השלושה שישבו שם חוץ ממנו, לא תלו תמיכה בעניין הזה. את יודעת מה? צר לי שעשינו את זה, כי אנחנו כהנהלת העיר, אני היום יכול לבוא ולהקות על חטא, אנחנו היינו אולי צריכים אז לעשות את זה, אולי בשיעורים יותר נמוכים, ולא היינו מגיעים היום לדבר הזה. אנחנו מתוך אחריות, ראש העיר, מתוך אחריות, והנהלת העיר, מתוך אחריות, שלא להגיע למצב עוד יותר גרוע וחדלת פיראון, הוא היום מנסה לעשות את הדברים, אז אי אפשר לבוא בטענות למי שמנסה לנהוג באחריות ולבוא בצורה פופוליסטית ולהגיד אנחנו נגד. לא, פופוליזם זה מה שאתה אומר עכשיו בטיפול התאמת העובדות המציאות האלטרנטיבית. הדבר השלישי ובזה אני אסיים. שכחת מועצה דתית רצית, לא? כן, מן תרבות תורנית. גם אתה התלוננת על הכפילות. וזה אני אסיים. אוקיי. עכשיו ככה. תגיד שאני צודקת בסוף, נכון? את לא צודקת, ואני אסביר לכם למה את לא צודקת. אם אני לוקח את תקציב התרבות הכללית מול תקציב מנהל קהילה, התרבות התורנית, את מדברת על 40 מיליון שקל בערך, בגדול, מול שבעה וחצי שמיועדים לכלל תושבי רעננה. שמיועדים לכלל תושבי רעננה. 42 מיליון לכלל תושבי רעננה. סליחה, שמתוכם 30% מתוכם 30%. אתה מדבר על תשלים, זה לא מפריע לך. למה את מפריע לי? לפחות תכבדי אותו ותני לו לדבר. חיים, אנחנו עוברים לאישור תקציב. רק שנייה, תן לי רק לסיים. אוקיי. הסיפור של המועצה הדתית הוא בכלל לא ביד שלנו. מי שקובע את התקציב של המועצה הדתית זה משרד הדתות. ומשרד הדתות קובע, והוא מחייב אותנו בהתאם למעמד שלנו בארץ, לתת את חלקנו של 70% או 75%. אז את יכולה להגיד מה שאת רוצה, אין לנו מה לעשות בעניין הזה. חיים, בקשר לתרבות התורנית, אנחנו עוברים על היוסף במנהל קהילה, זה הכל מכוסה. גם ראש העיר האם יש תקציב לפיתוח שבילי אופניים שלא הספקתי, אולי לא מתאים? אגרת שמירה לא קשורה כלל לשמירה על מוסדות חינוך, אסור להשתמש בזה למוסדות חינוך, לצורך זה אגרת שמירה מממנת את הסיירת הסביבתית. מוסדות חינוך, אנחנו, כל הדרישות וכל מה שנדרש ממומן ומתוקצב. למה יש קיצוץ? אין קיצוץ, זה פשוט ניוד בין שלושה סעיפים, יש גני יולה, גני ילדים ובתי ספר, זה ניוד ביניהם.
לנושא של יום, אירועי יום עצמאות, יש ירידה באירועי יום עצמאות, כמו שתראי. שנה שעברה היה 1,900,000, השנה זה 1,000,000... סתכלתי על הביטחון, ששם אוקיי. אמור להיות החיסון. אז אני מדבר שירדנו מ-1,900,000 ל-1,600,000 השנה. הנושא, מהיכן ימומן ה-11,000,000 שקל, במידה ולא יאושר העלאה, בנושא, יש רזרבה, כפי שהחוק קובע, של אחוז מהתקציב, 8,000,000 שקל, שיושב בבקשת תקציב, כלומר, במידה וזה לא יאושר, גם הרזרבה לא תשוחרר. מועצה דתית, כמו שאמר חיים, קביעה של די משרדי ממשלה, לנו אין שום סיי בנושא הזה, זה מספר שנקבע ומוכתב. אבל לא על זה, מה, אני שאלתי למה אנחנו צריכים להחזיר לחוץ מקביל. משרד החינוך מביא לך שקל מול שקל. לא נכון, לא בסעיפים שהראיתי. לא בסעיפים שהראיתי. רגע, אני אומר, פירוט השכר, כן? שכר החינוך, מרבית השכר. השכר של הרשות כ-400,000,000 שקל. שכר המורים הוא 60,000,000 שקל בלבד, שהוא ממומן אכן, לא back to back, אלא יש לנו את המצ'ינג שלנו מול משרד החינוך. כל יתר השכר זה... מה עם מה שנכנס לעובדים סוציאליים? רווחה אנחנו מוסיפים, העירייה מוסיפה... אני יודעת שמוסיפים, אבל כמה... אחוז שלא קיים כמעט בשום רשות. אנחנו, לצורך רק לסבר את האוזן, משרד הרווחה מעביר לנו סדר גודל של 500,000 שקל עבור שכר עובדים סוציאליים לחודש, אנחנו רוצים 1,300,000. הפרמטר הארצי מדבר על תוספת של 25%. אנחנו מוצאים יותר מפי שתיים. וזה גם עונה על השאלה של המבנה הארגוני שכבר התחלנו איתו. אנחנו כבר מצמצמים בתקנים של סיוע. לא, אתה לא תיגע ברווחה. רגע, אני לא אגע ברווחה. אנחנו כבר לוקחים מנהל מנהל וקולטים במקומו מנהל אגף, וגם זה הוסבר לך, וזה הרבה מאוד כסף. אתה עושה את זה בהנדסה ששם אתה יכול להביא דווקא נוסף. אנחנו עושים בלי שמות, בלי שמות. בלי שאת נכנסת. גם בלי שמות זה צנעת הפרט, אבל את יכולה לקבל בשמחה הסבר, ואנחנו מצמצמים כבר בתקנים, ומאחדים כבר בתקנים, וההשפעה תהיה ניכרת ב-2019, כמו שראית ואפילו פרגן. חבר'ה, אישור תקציב רגיל 2019, מי בעד? מי נגד? תשעה. מי נגד? שלושה. מי נמנע? אין נמנעים. תשעה. בעד. שלושה נגד. שלושה נגד. מה חשבת? טוב, אנחנו עוברים לאישור תקציב פיתוח 2019. טוב, תקציב הפיתוח ל-2019 מסתכם ב-95,000,000 שקל. הוא מבוסס על צפי גביית ההשלכות והיטלי הפיתוח אשר צפויים להתקבל ב-2019. התקציב הוא הרבה יותר רזה מאשר תקציבים שאושרו בשנים קודמות, כאשר הפעם אנחנו מסתמכים על אומדן סביר של גביית היטלי הפיתוח. אנחנו מדברים למעשה על סדר גודל של 76,000,000 שקל פרויקטים חדשים, לרבות אם זה שיפוצי קיץ ומוסדות חינוך, שדרו גינות, תשתיות מחשבים ועיר חכמה שיצאו לדרך. זה במסגרת חלק מהפרויקטים החדשים. אנחנו מדברים על עדכון תברים קיימים בסדר גודל של קרוב ל-20,000,000 שקל. נושא שבילי אופניים, חלקם יצא לדרך כי הם אושרו כבר בשנה שעברה, הם יושמו השנה. שבילי אופניים, קרוב ל-6,000,000. קרוב ל-6,000,000. ובנוסף, יש לנו בקשות לקבלת, לקיחת הלוואות, 36,000,000 שקל לכיסוי ההחזר השבחה לאמדוקס ו-50,000,000 שקל לכיסוי גירעונות בתברים, אותם גירעונות שיש לנו כרגע המסתכמים בסדר גודל של קרוב ל-170,000,000 שקל. ההלוואות האלה מתוכנות להילקח מארבעה בנקים, פועלים, דיסקונט, דקסיה ואיגוד, כאשר הריביות שאנחנו מדברים עליהן, ריביות מאוד נמוכות היום, אטרקטיביות, פריים מינוס 0.34, או 3.12 קבוע, או 1.74 צמוד למדד, תהיה חלוקה בין הבנקים הללו, והם מממנו את אותם 86,000,000 שקל הלוואות שאנחנו אמורים לקחת. ודיברת על זה שזה לא ייצור דרמה בהוצאות המימון, נכון? הצפי ההחזר, התוספת ההחזר השנתי 6,000,000 שקל. אוקיי, וכמה יגיע העומס אחרי שתשלים את זה? רגע, 190 ועוד 86? אם אני עוד מסתכל על סוף 2019, אנחנו נגיע לכ-250-260,000,000 שקל, לעומת 190,000,000. יש לי שאלה, נקטע מ... האחוזים הם
סדר גודל של 30%, פחות מ-30%. נחתם חוזה מאיגוד הבייסבול על הקמת מגרשים שהם גם לבייסבול וגם לכדורגל. דבי, שאלת על זה בכתב וקיבלת תשובה בכתב, אנחנו מבינים לטוטו בחלק שלו ואז נקדם. אבל זה מופיע בתקציב? זה אושר שנה שעברה. מה קורה עם כספים שצריכים להגיע ממפעל הפיס, למשל למרכז מוזיקה שלב ב? הגיע כבר? הגיע או שהם מתחיל? שנה שעברה, 13 מיליון. בטוח שזה יגיע לשם. והכסף נכנס? לא, זה יתרו לפי ביצוע. זה לפי הביצוע. אני רוצה להגיע. זה היה, אתם מבינה, זה בדיוק מה שאמרתי אז בזמנו, שאתם הצבעתם על משהו שבכלל ראש עיר שהביא את זה להצבעה, יודע שהוא בכלל לא יצטרך לקיים את זה, ויש פה ראש עיר חדש, אולי יש לו... אבל תמיד יש רציפות שלטונית, מה אתה מדבר? כל חמש שנים יש בחירות, למה? אני לא מבינה אפילו את האמירה שלך. אני ממש לא מבינה. זה כן, רעננה יש איזושהי... אבל זה הולך למועצה הדתית, החלטנו שזה הולך למועצה הדתית. אני ממש לא מבינה את האמירות שלך, חיים, הן מנותקות מכל... יקי, בבקשה, אני אביא את בניין חדש למועצה. להוסיף עוד קומה. שתי הערות. אחת... היה פה משפט מאוד מאוד חשוב ואני מברך עליו, שזה בהתאם לצפי של ההכנסות וזה לא משהו גרנדיוזי שבונים אותו ואחרי זה מחפשים את הכסף. ואני חושב שאם כך היו אומרים וכך הייתם אלה שהיו פה בישיבה, בוועדות הקודמות, כל הטברים נותנים במקורות, יאקי, הטברים נותנים במקורות, זה עבד ככה למעט 35 מיליון שקל. למעט 35 מיליון שקל, שאם הייתם בוועדת הכספים הייתם צריכים להעלות את זה. אל תמשכו אותי בלשון. אבל הוא לוקח עכשיו. רגע, להעיר לך תשומת, אתה יודע, כדי לתקן פה רב ולהעיר לך תשומת הלב. אמרתם לי ותקפתם אותי שלא באתי לוועדת הכספים. במשך שנה תקפתם אותי במהלך הבחירות שלא הגעתי. ואני אמרתי שאני לא מגיע כיוון שאני לא מקבל את הנתונים, נתוני האמת. אז בואו נתקן את העוול לדברים האלה. לא באתי כיוון שהייתה לי מחאה, צבי, הייתה לי מחאה כיוון שהרגשתי שלא אומרים את האמת. חבר'ה, סיימנו את הדברים האלה, אנחנו עוברים להצבעה. אנחנו, לדברים האלה יש תשובות. אנחנו עוברים להצבעה. ואל תתיימר לדעת כאן בדברים של זה. יקי, מה הדברים שנאמרו? מי בעד אישור תקציב פיתוח 2019? ירים ידו. אני מבינה את תחוש האחריות שלך. תשעה, מי נגד? שלושה, מי נמנע? תשעה, שלושה, אין נמנעים. אני חוזר, רבותיי, אנחנו לקראת סיום, אני חוזר לסעיפים הראשונים שהתחלנו, ואני עובר לסעיף 2. פותח ישיבה מן המניין, ואנחנו ממשיכים לסעיף 2. אנחנו מניחים נספח מתוקן להסכם הקואליציוני על שולחן המועצה. בנספח הקואליציוני הקודם חלה טעות סופר. אנחנו מבקשים להניח על השולחן המועצה נספח מתוקן להסכם. יש לך את הנספח? לא ראינו את הנספח. את הנספח הזה לא קיבלנו. מה? זה טעות סופר, מדובר בטעות סופר, זו הנחה, איזשהו משפט שבסוף. סעיף 3, חילופי גברי בוועדות העירוניות על פי הנספח המצורף. חילופי הגברי הועברו אליכם במייל. יש למישהו התייחסויות? אנחנו עוברים להצבעה. לא, אנחנו רק מבקשים באמת להודות שהקשבתם על הבדיקה ועשיתם את הבדיקה של הייצוג של מרץ בתור הסיעה הגדולה. תודה רבה רבה. הייתי רוצה לדעת טכנית, מתי הם מקבלים את הרשימות של החברים שבוועדה? מיד אחרי הערב. הרגע שנאשר את זה תקבל. אוקיי. מי בעד חילופי גברי בוועדות כפי שהוצג? מי נגד? פה אחד. מועצת העיר אישרה את חילופי הגברי בוועדות העירוניות כפי שהוצג פה אחד. אישור הרכב ועדת תחבורה. אנחנו מבקשים לאשר את הרכב ועדת התחבורה על פי הפירוט. רחמים שלום יחליף את אופר בן דור, הוא יושב ראש הוועדה. נציגי הציבור, סיעת חיים ברעננה 1, לב 2, הרשימה הדתית 1, רעננים 1, רעננה מכל הלב 1, הליכוד 1, באמונה 1, מרץ 2. אנחנו עוברים להצבעה, מי בעד הרכב הוועדה כפי שהוצג? פה אחד. מועצת העיר לתוספת נציגים של סיעת מרץ בוועדות העירוניות באופן שישקף את גודלה של הסיעה במועצת העיר. זה בהמשך לישיבת המועצה האחרונה. אנחנו עשינו בדיקה לגבי הדברים האלה. הצדק היה איתכם, זו הטבלה המצורפת. יש התייחסות? עודנו על זה. אוקיי, עוברים להצבעה. מי בעד? פה אחד. פה אחד.
אישור מחיקת חובות עבודים על פי הנספח המצורף. יוסי, בוא תיתן הסבר. טוב, נשלח לכם, רובם הם הפטרים, צווי הפטר, זה צווים שבית משפט קבע שאין אפשרות לגבות יותר, זה הפטרת המשפט. יש התחסויות? מי בעד מחיקת חובות עבודים? מי נגד? אין נמנעים. אילן, אני רוצה להודות לך שבאת לישיבה ולהשתתף בצערך על מותו של חמך. תעביר בשמנו גם לאילן. תודה רבה. רונית, סליחה. מועצת העיר אישרה את מחיקת רחובות העבודים על פי הנספח שהועבר לכם. הנחת דוחות רבעון 2 ו-3 בשנת 2018 על שולחן המועצה. יוסי, תיתן הסבר. דוחות עד ספטמבר, עד סוף רבעון שלישי 2018. הדוח מסתיים, ספטמבר למעשה מסתיים בגירעון של כ3 מיליון שקל. אנחנו בימים אלה למעשה סוגרים את 2018, וכפי שהמספרים כרגע נראים עכשיו, אנחנו נגיע, יש צפי לאיזון. אנחנו צריכים להסביר על זה? לא, זה לא הנחה. אוקיי, הנחת החלטות ועדת הנחות. לחדד את זה בפרוטוקול כדי לחזק את דבריי מתחילת הישיבה גם. בפברואר 18 מתאריך 22/5/2018 ומרץ 18 מתאריך 3/7/2018 ואפריל 18 מתאריך 9/10/2018 על שולחן המועצה. חיים גולדמן, אתה יכול להסביר? אתה למעשה כבר הסברת את הדברים האלה, אם אתה רוצה. אוקיי, אז אנחנו עשינו, עברנו את זה. אישור מסגרות אשראי בבנקים בגובה 5% מתקציב העירייה, 42 מיליון שקל לפי החלוקה. בנק איגוד 20 מיליון, בנק פועלים 10 מיליון, בנק דיסקונט 5 מיליון, בנק מזרחי 5 מיליון, בנק דקסיה 2 מיליון. יוסי, בוא תן מהר הסבר. טוב, אנחנו בתחילת שנה אישרנו לחודשיים האלה אישור התקציב, ואחר אנחנו מאשרים את התקציב כרגע, אז אנחנו מעדכנים את המסגרות ל5% שמתוך ה-840, שזה 42 מיליון, לפי החלוקה. זה משנה את הסכום, רק לא את האחוזים. לא, לא משנה את האחוזים, רק הסכום, לא את האחוזים. מי בעד? פה אחד. מועצת העיר, אישור מועצת העיר לפתיחת חשבון בבנק דקסיה לדקסיה לפעולות שוטפות. יוסי, תיתן גם אתה הסבר מהיר. אנחנו רוצים לפתוח חשבון נוסף בבנק דקסיה, מאחר והחשבון הקיים הוא נהפך להיות חשבון בנאמנות לטובת בין היתר זה הבייסבול, והחשבון הזה אמור לשמש את ההלוואות ואת הפעילות השוטפת בדקסיה. מי בעד? באחד. אישור מועצת העיר למינוי חיים ברוידה, ראש העיר כנציג העירייה בוועדה המחוזית לתכנון בנייה מחוז מרכז. בעצם אנחנו מבקשים למנות את ראש העיר כנציג הרשות המקומית בוועדה המחוזית, בהמשך לפנייה של הממונה על המחוז אלינו, בעבר הרחוק. זאביק היה בתפקיד הזה. מי בעד? זה מאפשר לך למעשה להחליט בדיונים גם של רשויות אחרות או מחוזות? ועדה מחוזית, ועדה מחוזית. נציג של הפורום נציג של הרשות, יש שם נציגים של כמה מי בעד? פה אחד. מינוי אילן כהן כנציג העיר רעננה באיגוד ערים לתברואה. זה בהתאם להסכם הקואליציוני, ואנחנו מבקשים להעלות את הנושא להצבעה. מי בעד מינוי אילן כהן כנציג העיר באיגוד ערים לתברואה? מי נגד? מי נמנע? 9 בעד, 3 נמנעים. עוזי כהן היה שואל אחרי זה, מי מתחרט? זה דרך אגב סטארט-אפ של עוזי כהן, זכרו לברכה, תבין? לא שמעתי. אישרו מועצת העיר להמשך העסקתה של גברת מיטל קולין כעוזרת מנכ״ל העירייה במשרת אמון בחוזה אישי על פי חוזר מנכ״ל משרד הפנים בגובה של 40% משרת מנכ״ל ללא שינוי משכרה היום, וזאת החל מ1/1/2019. בקצרה, זו הנחיה חדשה של משרד הפנים. ברגע שהמעסיק התחלף, הגם שהעובדת כבר עובדת כמה שנים, אין שינוי. לא המעסיק. המנכ״ל, כן, זה סיפור חדש. אגב, משרד הפנים קורא לזה במפורש. תגיד שבעצם מיטל מאשרת שהיא מקבלת אותך בתור הבוס. זה הכל. אני ממליצה עליה בחום. מי בעד אישור להמשך העסקתה של מיטל קולין חוזרת מנכ״ל העירייה במשרת אמון? פה.
פה אחד, אישור מועצת העיר למינוי פרץ אוסטנברג, מהנדס העיר, כחבר בדירקטוריון תאגיד המים במקומו של תומר איימן. מי בעד? נציג עובדים. פה אחד, אישור תרומה בסך 5,500 עבור יום ההתרמה השנתי של הקים. מי בעד? פה אחד. יש לי שאלה לגבי תרומות. הייתה אמירה בשעתו, הייתה כאן הצעה שלא התקבלה עד כה, אבל כדאי לבדוק את זה שוב, ואני פונה גם ליועץ המשפטי, שכדאי גם לאשרר את ההשתתפויות האלה דרך ועדת תמיכות. אנחנו בודקים את הדבר הזה, כי אי אפשר לקבל גם וגם, אז אנחנו בודקים את הדברים האלה. לא, לא זה, בגלל שהקים היא עמותה נתמכת. אוקיי, הבנתי. רבותיי, אני מודה לכם, תודה רבה על השתתפותכם בישיבה, ואני עוד פעם מברך את... רגע. תכנון בבנייה רגע, יש עוד ישיבה, סליחה, לא הולכים, יש עוד ישיבה, לא שווה להתיק כבר, נו? תגיד לי, את זה תשמרו לישיבה ואז יהיה צהוב עדיין. סליחה, עוד דבר אחד, לפני שאנחנו זה, אני מבקש להביא על סדר היום חידוש מינוי רואי חשבון לחברה, רואי חשבון עקיבא זינגר, לתאגיד המים. אז אנחנו יושבים עכשיו כאספה, איך זה? ליד כאן, הנה ליד כאן. רואי חשבון פה, הוא צריך אבל לצאת, לא? הוא צריך להיות בחוץ. תשמרו עליו שיהיה בחוץ, אנחנו צריכים להצביע בשביל זה? כן, כן. מי בעד? מי נגד? מי בעד? פה אחד. עכשיו פורמלית נשברה, אבל בואו, אני חושב ש... תגידו ירים. רגע. יש פה, חבר'ה, ישיבה אחרונה, ישיבה אחרונה. סוף סוף יש לנו נציג שכונות ראוי. רגע, חבר'ה, עוד דבר אחד. חברים, עוד דבר אחד. סורי, סליחה. כדי שלא... אלי, אתה רוצה לזוז? אלי, חבר'ה. סיים לזוז. אלי, שנייה, אנחנו רוצים לסיים. רחמים. אני עכשיו פותח ישיבת מועצה כוועדת מליאת בניין עיר, מבקש לפתוח את הישיבה על סדר היום חילופי גברי בוועדת המשנה לתכנון ובנייה. רגע, סליחה, חיים, הציבור צריך. מה? זה לא ישיבה. לא משנה. חילופי גברי בוועדת משנה לתכנון ובנייה, אנה פוזמנתיר, תחליף את עופר בן דור, חיים גולדמן, ממלא מקום יושב ראש הוועדה, במקום עופר בן דור, הוא ממלא מקום. רגע, את מי במקום עופר? סליחה. את חיים גולדמן. חיים כממלא מקום. ממלא מקום שלי בוועדה. אנה מחליפה. אנה מחליפה את עופר בן דור. כן. חיים גולדמן יהיה המחליף שלי כיושב ראש. למה לא אנה? מהעשייה שלך. היא גם בתחום. למה חיים גולדמן? תגיד לי, אני מחליט את העשייה שלך מה לעשות? מה את רוצה? לא, אני לא רוצה... זה אידיאני הזה... מה זה הדבר הזה? מה, את מחליטה לי? אני מציעה. אני מנדבת לך את הניסיון העשיר שלי כיועצת. יש לי 5 שנים לייעץ לך מהאופוזיציה, אני רוצה שזה יהיה באווירה נעימה. חבר'ה, מי בעד חילופי גברי כפי שהוצגו? מי בעד? מי נגד? מי נמנע? 9 בעד, 3 נמנעים. אנה פוזמנתיר, חברת ועדה במקומו של עופר בן דור, חיים גולדמן, ממלא מקום יושב ראש הוועדה. אישור הרכב הוועדה לשימור אתרים. חיים ברוידי יושב ראש, מיכאל רייזמן חבר ועדה וממלא מקום איתן גינזבורג, אלי אלוש חבר ועדה, חבר מועצת סיעת מרץ, עמית קפוזה ממלא מקום אדריכל העיר, חניה שמיר בעלת דעה מייעצת. יש התייחסות? אתה יכול להוסיף מסיעת מרץ אותי. למה לא את צבי? סתם, אבל אני אגיד לכם, אפשר לפתוח את הוועדה הזו דרך אגב גם לעוד אנשים, כאילו שיהיה עוד היבטים, כאילו זה לא חייב להיות. אני חושב שהרכבה קבוע בחוק התכנון. לא משנה, אבל אפשר בתור משקיפים משתתפים. חבר'ה, עוברים להצבעה, מי בעד אישור הרכב לוועדת שימור אתרים כפי שהוצג? חיים, אין נציגים רוב הזמן מכל הסיעות? לא, ועדה לשימור אתרים לא. למה לא? איזה אתר אתה רוצה לשמר? אנחנו נדבר אחר כך על זה, בסדר? ואם יצטרכו את זה. טוב, חברים, מי בעד? פה אחד. ועכשיו אני יכול לסגור את הישיבה? סגור הישיבה, שוב תודה רבה ומזל טוב.